שלום ילדים, אני המנחה שלכם איך לפתור דברים בטוב ולא במכות. תראו שניים שלא למדו. לא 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 לא. אך, מה זה אתם לא מסתכלים טוב? אני כן מסתכל. לא יצא מזה טוב. שניהם עד היום לא ישכחו את זה. נעמוד דקה. תעמדו, אל תשבו, אל תקרו, תעמדו. יאללה, עברה דקה. טוב, ככה פותרים ביפה. אוי, סליחה, זאת הייתה שמתי. לא, זה יותר שמתי, החיבוק נשגע. גם זה לא מושלם, זה דרך של הומואים. אין דרך מושלמת, כל אחד יעשה איך שהוא רוצה, יאללה ביי. אני לא המורה שלכם. מה, מניאקים?